אזרחי ישראל, בעוד מספר שעות יפקע המנדט שהעניק כבוד הנשיא לבנימין נתניהו להרכבת הממשלה. אלו שעות אחרונות וקריטיות. כדרכו בקודש נתניהו ממשיך להטל בציבור ישירות ובאמצעות שליחיו בכנסת ובמקומות נוספים מתוך מטרה למשוך עוד זמן על ידי עוד תרגיל ועוד תכסיס. נתניהו, אני פונה אליך. אם מדינת ישראל באמת חשובה לך חדל מתחבולות, חדל מספנים. גררת את ישראל לארבע מערכות בחירות. נכשלת שוב בהרכבת הממשלה. כעת מוטלת עליך החובה לנהוג בממלכתיות, להתבונן במציאות נכוחה ולהודות: כשלתי. לא תוכל להמשיך ולשקר את כולם, לא את שותפיך הפוליטיים, ובעיקר לא את אלו שאתה אמור לעבוד עבורם, אזרחי ישראל. בשבילם הפסק לשבור ולהרוס את הדמוקרטיה הישראלית. הפסק לפלג ולפרק את החברה מבפנים. לא בשביל זה אתה ראש ממשלה. אני פונה אליך, נפתלי בנט. אני יודע שאתה אדם ערכי. אני יודע שמדינת ישראל חשובה לך. אני יודע שהבטחת קיומו של העם היהודי בוערת בעצמותיך. בדיוק מהטעמים האלו חובה עליך להודיע היום כי אתה מצטרף לממשלת השינוי ותומך בהענקת המנדט לחבר הכנסת יאיר לפיד. תקשיב לי, אל תיפול בפח שמבקשים לטמון לך. אתה אדם ערכי, אל תיתן לנתניהו לרמוס אותך. שוחחתי היום עם ראשי המפלגות המרכיבות את גוש השינוי וקראתי לכולם להמליץ בפני הנשיא על חבר הכנסת לפיד לקבלת המנדט להרכבת הממשלה. פניתי גם לאלו שנמנעו מלהמליץ עליו בסבב הראשון. אזרחי ישראל חטפו מכה אחר מכה, מגפה, אבטלה, פוליטיקה מכוערת, אובדן אמון בשלטון ופילוג בעם. הקו האדום מאחרינו. אנחנו יכולים לסכם הכל בשעות ספורות. מוטלת לנו החובה להקים ממשלה מהר ככל הניתן למען מדינת ישראל על כלל אזרחיה.